חברים, הטקסט הזה לקוח מהספר של אורה לימור על מסעות נוסעים בארץ הקודש, אנחנו יכולים לצאת. אנחנו פשוט עוקבים אחרי שיירה של אוטובוסים, שמתוכם שניים, שלושה זה של נוצרים, כל היתר של יהודים שבאים לראות את הנוצרים. עכשיו, כתוב כאן, את חג ההתגלות עשיתי בירדן. כלומר, נוסע שבא מאיטליה של ימינו, הלך את כל הדרך ברגל, הגיע לירושלים ולבית לחם, זכה להגיע בשישה בינואר לירדן, לחוק חג שהוא קורא לו חג ההתגלות. איך זה למטה? תסתכלו, אתם רואים בהערות 62? תאופניה. התגלות זה תאופניה, גילוי של האל, או שם אחר לה, אפיפניה. חג ההתגלות הנחוג בינואר לכבוד יום התבילה של ישוע. ובחג הזה נהגו לברך את מי התבילה. ואת ביקורו של אנטונינוס עדיין היה חג שווה במעלה לחג המולד ולפסחה. כל זה מוסיפה אורה לימור בתרגום שלה מלטינית. אז תתייחסו לכל מה שאורה לימור אומרת, כמעט כדברי אלוהים חיים. אם יש סגנית לאלוהים, זאת אורה לימור. עכשיו, מה אנחנו מבינים? שבמאה השישית לספירה, תקשיבו טוב, במאה השישית לספירה, חג המולד רק נכנס לירושלים. חג המולד הוא חג מאוחר בנצרות. אנחנו נדבר על לוח החגים הנוצרי, ואנחנו נאמר שמה שקורה היום, או בכנסיית הקבר או בירדן, זה האירוע המכונן. הביוגרפיה של ישוע, האמיתית, זו שמשפיעה על העולם, נולדה בירדן. זה הרגע המכונן. מה, השארנו מישהו? לא, זה הארכיאולוג. בני? בני? מעולה, אנחנו עזבנו את אלמוג, ואנחנו עוד נפגוש אותך עוד רבע שעה. אני אתקשר עליך כשאני ארד מהאוטובוס, ואז נחליט איפה אנחנו נפגשים. יופי, 100%. כבר ירדו למטה או עוד לא? לא שמעת. הצופים, הסורים, או מישהו. אנחנו נדבר עוד רבע שעה. אוקיי, אנחנו עוד מעט נפגוש את הארכיאולוג בני אבן, ש... יסייר איתנו באספקטים הארכיאולוגיים של הסיור. אם כן, חג המולד הוא חג מאוחר באזור, והביוגרפיה האמיתית של ישוע מתחילה בירדן, זהו רגע מכונן בשבילו. המפגש עם יוחנן המטביל משנה, מצית בו את תחושת מחויבות. יש שיר של אמיר גלבוע, פתאום קם אדם בבוקר, מרגיש שהוא עם ומתחיל ללכת, וזו באמת חוויה ממש מכוננת. מתי בן אדם, מתי לבן גוריון הצעיר פתאום נהייתה תודעה שהוא חייב לשנות את העולם? מתי לכל אדם באיזשהו רגע קורה הדבר שיהפוך אותו אחרי כן לאדם שמונצח בהיסטוריה? אז כאן, הרגע הזה של התבילה בירדן, זאת התאופניה, התגלות האל. איזה אל? אלוהים ידוע מימי משה וכבר מהאדם הראשון. האל הוא ישוע בעצמו. תאוס, אלוהים. פאנס, פנים. אותה מילה, העברית והיוונית פה זו אותה מילה. פאנס, פנים. או אפיפניה, הפנים מלמעלה, פנים של האל כמובן, כמו אנטיוכוס שחושב שהוא אלוהים, אז הוא קורא לעצמו אפיפנס, נכון? אז אפיפניה או תאפניה זה ההתגלות של האל. איזה אל? ישוע. היום הזה נחשב בתיאולוגיה הנוצרית ליום חשוב מאוד של התגלות השילוש הקדוש. כי ברגע שיודעים שישוע הוא חלק מהאל, ורוח הקודש ברור שהיא חלק מאלוהות, היא כבר בספר בראשית מרחפת על פני המים, אז הנה יש לנו את השילוש הקדוש. זוהי התגלות של אלוהים באמצעות שלושה מרכיבים שונים, פנים שונות. זו אותה דמות, אבל פעם אחת היא כאב לבני האדם, את זה מבינים בני ישראל באופן ממש אינטואיטיבי, אבינו שבשמיים, עם ישראל תמיד רואה את עצמו כבנים לאלוהים, אז אלוהים הוא אב. האם הוא רק אב? לא, הוא בורא עולם, הוא גם משהו מעבר לזה, אבל יש לו פנים שאנחנו כבני אדם מכירים, וזה הפנים של בנים לאב, בעל סמכות ובעל רצון טוב ובעל תוכנית עבורנו. הדבר השני מאז בריאת העולם זה רוח. יש לאלוהים איזושהי אקסטנציה, אני תמיד מחפשת את המילה בעברית, יש לו איזה שלוחה, הענקה, כמו קרן שבאה מהשמש. הקרן היא לא השמש, אבל היא כן גם השמש. זה חלק מהשמש. אז היא, הקרן של אלוהים זה הרוח הזאת. היחס שלנו אל הרוח הוא לא יחס של בנים לאב, זה משהו אחר. אנחנו יודעים שיש נוכחות של השכינה, אנחנו יודעים שיש קרן של אור שמאירה אותנו, שהמקור שלה מהשמש, אז זה הרוח. זה האספקט השני
ועכשיו, ברגע שהוא יוצא מהירדן, וקול של אלוהים האב אומר זה הבן שלי, והרוח משמיים יורדת עליו, אז עכשיו היא מגדירה אותו כפנים הנוספות. כל אדם, כל אחד מכם, לצורך העניין הוא אלוהים, וכל אחד מכם מוכר לסובבים אותו בדרך מסוימת. כרגע אתם מוכרים לאלה באוטובוס בתור תלמידים, כן, קולגים. אבל בבית אתם מוכרים בתור הורים, או סבים, או ילדים. ובעבודה אתם מוכרים כמדריכים. זאת אומרת שכל אדם יש לו כמה פנים. כדי להכיר את האדם במלואו, אתה נזקק לפעמים להכיר אותו לא רק בפרספקטיבה אחת. אבל אם אתה מכיר אותו בפרספקטיבה אחת, לפחות בסופו של תהליך אתם מכירים משהו מהאדם. באה תודעת השילוש, הטריניטס, טריניטי, ואומרת, זה לא three ולא threesome, זה טריניטי, שילוש. זה כמו להגיד עליי שאני גאה, שאני מורה, ואני אמא, ואני לא יודעת מה, אז זאת אומרת שאני מחולקת, אני שלושה אנשים. אני לא שלושה אנשים, אני בן אדם אחד. אבל אני מוכרת לחלק לכם כמורה, ואני מוכרת לילדים שלי כאם, וכו' וכו'. זאת אומרת, אם מישהו מכיר אותי בדרך הזאת, דיינו. באה הנצרות ואומרת, עם ישראל הכיר את אלוהים דרך האב. אבל הנצרות מכירה את אלוהים גם דרך האב, וגם דרך בן, וגם דרך רוח הקודש. זוהי האמונה בשילוש הקדוש. השילוש הקדוש זה אלוהים אחד, ויש לו שלוש פנים, פרסונות. זה קצת מבלבל, כי המילה הלטינית פרסונה עושה לכם כאילו זה three persons. It's not three persons, הכוונה פנים, אופנים, שלושה אופנים לראות, או ביוונית היפוסטזה, יש שלוש היפוסטזות, בלטינית שלוש פרסונות, בעברית אני אגיד שלוש פנים, שלוש מסכות, להכיר את האחד. מה קורה היום? היום ברגע הזה נולד ישוע כבן אלוהים, כחלק מהשילוש. ולכן התאריך הזה היה חשוב מאוד בנצרות המוקדמת. זה היה חג שהתפקוד שלו היה מאוד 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 מרכזי בחוויה הנוצרית, עד שבא חג המולד וטרף את הקלפים. בשלב הזה אני רוצה שלרגע נסתכל דף לפני, אנחנו נחזור לתיאור של אנטונינוס כשנהיה על שפת הירדן, ונסתכל